אל תברח, אל תברח לי בבקשה. תברח לי בבקשה, אל תברח לי היום. יש, או טאבו, בשעה טובה, פסקה. כמה אני מחפש אותך, אתה קטן קטן אבל הגדול יבוא כבר. יש, זה לוקוס. יו, יש, יו, זה חזק. וואו, וואי, יש, יו, יש, יש, יש. בוקר טוב, בוקר טוב חמוד, איזה כיף עשית לי עכשיו, איזה פייט, איזה כיף, תודה לך, תודה, תודה. יש, יש לוקוס, יש, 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 על הזריקה. שלום חפש, שלום פסקה, שלום חמודי, מה חשבת? דודו לא יתפוס אותך? יש, בוקר טוב חמודים, אני באתי בכלל לסרגוסים, אבל גם לוקוס, גם אדום, גם חפושוני, מה זה משנה, כאן ננעלים, כל נעילה ברכה. יש,